העדה האסלאמית האחמדית הינה ארגון דתי בינלאומי הנפוץ ביותר מ-189 מדינות. זוהי העדה הדינמית ביותר באסלאם בהיסטוריה המודרנית. מספר האחמדים הכלל עולמי עולה על עשרות מיליונים. העדה האסלאמית האחמדית הצליחה תוך 100 שנה להגיע לכל פינה בעולם. היכן שהעדה מתקיימת, היא מתאמצת להפיק את ההשפעה הבונה של האסלאם באמצעות פרויקטים חברתיים, מוסדות חינוכיים, שירותי בריאות ובניית מרכזים קהילתיים, אף על פי שאנשיה נרדפים באכזריות בכמה ממדינות בעולם. מוסלמים אחמדים זכו בתואר כבוד בשל היותם קהילה השומרת על החוק, רודפת שלום, מתמידה ונדיבה. השירותים שהעדה תורמת לאנושות הם חלק מהחינוך המרכזי שלה, וזה משתקף במספר העצום של הפרויקטים האנושיים שהעדה הקימה על פני כדור הארץ, החל מבניית בתי ספר ובתי חולים לרוחב יבשת אפריקה ועד לאספקת סיוע בעת אסונות. הקהילה האחמדית הוכיחה שהיא תורם מרכזי לצרכים ההומניטריים של ממשלות בכל רחבי העולם. העדה מעניקה סיוע לאנשים ביותר מ-50 מדינות במשך יותר מ-100 שנה. לאחרונה, הקהילה פועלת באמצעות מספר ארגוני צדקה עולמיים, למשל Humanity First, Oxfam, Save the Children, וכדי לספק שירותים ליתומים, לספק אוכל ומחסה למחוסרי בית, מנושלים ומוגבלים, וכמו כן לספק עזרה רפואית, מים נקיים, תברואה והכשרה מקצועית. בשנים האחרונות העדה השקיעה כספים בהכשרת אלפי מתנדבים ברחבי העולם, וכדי לעזור במבצעי סיוע בעת אסונות בכל מקום בעולם ללא התחשבות בגזע, פוליטיקה או דת. העדה האחמדית הקימה תוכנית לבניית בתי ספר ובתי חולים בכל העולם המתפתח במשך עשורים. מוסדות אלה מנוהלים על ידי מתנדבים מבני העדה שמקדישים מזמנם ומכספם בכדי להריץ פרויקטים חינוכיים, חברתיים ושירותי בריאות למקומיים מבלי לייחס חשיבות לגזע, דת או נאמנות פוליטית. העדה כמו כן בנתה בתי ספר ובתי חולים בחלקים כפריים של אפריקה, שלא היו בהם תשתיות במשך שנים בגלל חוסר משאבים מקומיים, שהביאו תקווה ושגשוג לכמה מהאזורים הכי מקופחים בעולם. יותר מ-16,000 תלמידים סיימו ללמוד במרכזים לטכנולוגיית מידע ב-11 מדינות ב4 יבשות. רבים מהם בסופו של דבר רכשו קריירה בתחומי הטכנולוגיה. מאות נשים באפריקה הוכשרו בתחום התפירה וצוידו במכונות תפירה והדרכות בכדי להקים עסקים משלהן. העדה מוכרת בכל העולם ככוח לשלום ולחינוך ולטיפול בריאותי. העדה האחמדית עובדת אך ורק להשביע רצון אלוהים הקדוש ברוך הוא, ולכן כל כנסייה או מקום תפילה אחר שזקוק להגנה, הם תמיד ימצאו אותנו עומדים לצידם כתף אל כתף. מנהיגי עולם ופוליטיקאים רבים הביעו תודה והוקרה לעבודת העדה שהיא לוקחת על עצמה לטובת העולם. Let us make this resolution. הבה נחליט כולנו לקדם את המסר של שלום ואחווה, שהוא המסר שלכם למין האנושי, שאנשים מדתות שונות לא צריכים לריב ולהילחם אחד בשני, Should not quarrel and fight with each other. אלא צריכים לקבל ולהיות סובלניים ולחיות ביחד ברוח הזאת, רוח של אחווה ושלום שהם המהות של הדת שלכם. אחמדים ידועים בעולם כולו בשל מסירותם לשלום, לאחווה העולמית ולרצון אלוהים, העיקרון המרכזי של האסלאם האמיתי.
כולנו, לא משנה מהן הדעות הפוליטיות שלנו, הערצנו תמיד את עבודת העדה האחמדית כאן בבריטניה ובכל העולם. זוהי הסיבה בגללה אני כולי עונג להיות כאן כדי לציין בשמי ובשם ממשלת בריטניה את הכבוד שאנו רוכשים כלפי עבודתכם היומיומית ליצירת מציאות של שלום ואחווה בקרב הקהילות השונות בבריטניה ובעולם. I remember when the earthquake happened in Kashmir. אני זוכר את רעידת האדמה שקרתה בקשמיר. אתם הייתם מבין הראשונים בעולם עם עמותתכם ההומניטרית היוצאת מן הכלל שהגישו עזרה לקורבנות ועזרו להם לבנות את בתיהם, לשקם את חייהם ולהתחיל מחדש את עבודתם בנסיבות הקשות שהרבה הושמד במשך החיים. So much was destroyed of the fabric of life. And you did the same. אתם עשיתם אותו הדבר עם מכת הצונאמי באינדונזיה. כל מקום שיש בו סבל של האנושות, חברי העדה היו פעילים בעזרה ובהצלת חיים. זה פרדוקסלי ופרוורטי אם יורשה לי לומר שהתנועה כמו שלכם, שהיא מפתח לעזרה לאנשים, מוצאת את אנשיה המתוגמלים בהאשמות ומהווים קורבן לרדיפות. In the past 100 years, you have given so much. במהלך 100 השנים האחרונות אתם תרמתם המון לחברה הבריטית ולעולם. אתם מבין אלה שנותנים ולא רק לוקחים. אתם נותנים המון לקהילות שאני ראיתי, חשתי ושמעתי. בכל מקום שאחמדים גרים בו, אתם ידועים בשל השתתפותכם הנלהבת בקהילה הרחבה. גרים בשלום ליד אנשים מאמונות, שפות ותרבויות שונות. מאפיינים אלה מציבים את האחמדים בזרם המרכזי של החברה הקנדית. אבל יש משהו באמונה של העדה האסלאמית האחמדית שהוא מהמם ומרשים. אתם מלמדים את אנשי הקהילה שנאמנות לארץ מולדתכם היא חלק מהאמונה. מוסלמים אחמדים הינם גאים בכך שלא משנה איפה הם מתגוררים בעולם, הם אזרחים נאמנים למדינה. In Ghana, successive leaders of the Ahmadiyya community. בגאנה, ראשי העדה האחמדית פיתחו דברים רבים לשיפור הקהילה שלהם וכמובן את האומה כולה. כמובן, הם הקימו מספר ניכר של בתי ספר תיכוניים, בתי חולים וגם מרפאות הומופתטיות וצמחי מרפא הוקמו בחלקים ניכרים במדינה. This has gone a long way. זה קורה בכדי להשלים אמצעים לשירותים חברתיים. אני מפציר בחברי התנועה האחמדית לשחק תפקיד מכובד בכדי לבנות אומה של שלום והרמוניה. הסלוגן שלנו הוא אהבה לכולם ואין שנאה לאיש. אהבה לכולם ואין שנאה לאיש. המילים האלו שאמר החליפה השלישי שלכם הן מאוד חשובות ומכריעות ונחוצות היום יותר מאי פעם. אני בתור איש מדת הסיק מגורנדיק מוצא את המוטו של העדה האחמדית מאוד קרוב לליבי. אהבה לכולם ואין שנאה לאיש. הסלוגן כמו שאנחנו קוראים אותו, אהבה לכולם ואין שנאה לאיש, הרשים אותי מאוד, ואני מאמין לאורך כל הדרך לעבר חברה של שלום. Your motto is love for all and hatred for none. It is so simple and pure. איך אנחנו יכולים לטעות כמוסלמים ולהתנגד לאידיאולוגיה כל כך פשוטה?